טוב, אנחנו נמצאים עם גלית החמודה מדרום אמריקה, אבל כבר המון שנים. גלית מה? גלית בוט. גלית בוט היא ציונית ויזמת. אנחנו נמצאים במסעדה מדהימה שנקראת אסדו ברמת הגולן בצומת וואסו. תראה את הבשר, יש פה חבל על הזמן. מתי הקמת את העסק? אנחנו נמצאים פה כבר כשנה כמעט, אבל בעסק הזה של הקייטרינג כשלוש שנים. בעצם ראינו לנכון להביא את האוכל שלנו, את האוכל של הבית, לגולן, ולהביא לתושבי הגולן איזה משהו שהוא גם טעים, גם טוב, אבל גם במחיר שיתאים לכל כיס. לא פשוט לצאת בגולן. היום אתם רווחיים? אתם מתקיימים? אנחנו מתקיימים, אנחנו כן, אנחנו מאוד מרוצים מהפרגון של האזור. זה בהחלט משהו שהפתיע אותנו, למרות היו חששות בתחילת הדרך. אני זוכר כחייל צומת וואסט היה בסיס נטוש. תראו, אני רוצה את בואו איתי רגע, תראו, דבר מדהים שעשינו בגולן. כל מי שבא לבקר בגולן, זוויתן, העניינים, בואו קודם לאכול פה בוואסט, תראו מה הולך. יש לנו פה סטודיו לקרמיקה, יש לנו בית קפה, יש לנו תבלינים, יש פה פארק. עכשיו, כשיש פה עונת תיירות, מדהים פה לילדים, אירועים, עניינים, תרשמו בווייז, וואסט, וואסט בווייז. עכשיו, עוד דבר אחד אחרון, יש סיידר, תראו לי, תביאו בקבוק סיידר רגע. אנחנו גם חקלאים, גם מגדלים את הדודבן וגם את התפוח, מוצר עשוי כולו נטו מתפוחים. אחרון, תספרי לי איך נראה היום שלך, את קמה בבוקר ו... אני קמה בבוקר, מתחילה ב5:30 במטעים, ולאחר מכן, מכיוון שאני מאמינה שאפשר להקים יזמות בגולן, בא לעבוד במסעדה, והולכת כמובן לילדים שלי. יש לך? שני ילדים, שני בנים. לא אוהבים אותה, תקשיבו עכשיו, כולם, כל מי שמגיע לגולן, לעבור דרך המסעדה המדהימה, אסדו, ודרך הפארק שנקרא פארק וואסט, תהנו. יפה, תודה רבה.